שלום חברים, האורחת שלי היום זאת האלנטרה החדשה, אחת המכוניות החשובות ביותר של יונדאי בישראל בשנים הקרובות. אם תשאלו למה, משום שמדובר במחליפה הרשמית של האיוניק. והאיוניק הייתה כאן המכונית המשפחתית ההיברידית הפופולרית ביותר בישראל בשנים האחרונות, מכרה כאן קצת יותר מ-45 אלף עותקים. אומנם בשנתיים האחרונות היא איבדה את הבכורה שלה בתואר המכונית הנמכרת ביותר בארץ לטובת הקורולה, אבל היא עדיין נמכרה כאן באלפי מכוניות מדי שנה. בינואר הקרוב האיוניק יורדת מפס הייצור. המכוניות האחרונות שלה ככל הנראה ימכרו בישראל בעד סדר גודל של מרץ-אפריל, והאלנטרה תתפוס את המקום שלה. אז בראש ובראשונה מדובר בדור חדש של אלנטרה, הוא מגיע לארץ בתקינה אמריקאית ורק בגרסה היברידית. אם נסתכל רגע על המחיר, 150 אלף שקל. לגרסה הזאת שנבחנת כאן, שהיא הגבוהה מבין השתיים שנמכרות בארץ. אגב, הגרסה הבסיסית יותר עולה בסך הכל 2,000 שקל פחות, והיא מיועדת בעיקר לציי רכב. אבל לפני שאתם מתלהמים איך הגענו ל-150 אלף שקל למשפחתית סדן, אז בואו רק תסתכלו, הכנתי לכם פה איזה מחירון קטן. אז אם ניקח נגיד את המתחרות הפופולריות שלה היום בארץ, סקודה אוקטביה עם המנוע 1.5 ליטר ברמת הגימור הגבוהה, המחירון שלה היום עומד על 159 אלף שקל. רנו גרנד קופה שהשיקו אותה השבוע בדור מחודש בארץ, 150 אלף שקל. טויוטה קורולה בגרסה ההיברידית ברמת הגימור הגבוהה שלה, 149 אלף שקל. ואם תרצו סיביק, עוד לא ברמת הגימור הגבוהה שלה, אתם כבר תהיו ב-159 אלף שקל. בקיצור חברים, אתם רואים מה קורה פה היום בשוק הרכב והשתוללות המחירים. מי שאשמים כאן זה לאו דווקא היבואנים, יותר המדינה עם המיסוי ההזוי שלה. כל שנותר לנו לקוות הוא שבינואר הקרוב המחירים האלה לא הולכים לצמוח כלפי מעלה. אף אחד לא מבטיח לנו נכון לעכשיו שום דבר בנושא המחיר. אז רק עוד רגע לפני שנמשיך, אם לא עשיתם לי עדיין הרשמה לערוץ, אני אשמח אם תיכנסו ליוטיוב ותעשו לי הרשמה, וגם תעשו לי לייק בסוף הסרטון אם אהבתם אותו. מכונית מנהלים משפחתית, כך מכנים יבואני יונדאי את האלנטרה החדשה, והסיבה לכך היא כמובן המידות הגדולות של הרכב, עם 4.67 מטר לאורך, 1.82 מטר לרוחב, גובה של 1.42 מטר, היא בהחלט מזכירה במידות שלה את קטגוריית המנהלים של לפני העשור בערך. בכל מקרה, ביחס לקטגוריית המשפחתיות בה היא פועלת, מדובר באחת המכוניות הגדולות ביותר, וכמובן עם בסיס הגלגלים הגדול ביותר, 272 סנטימטרים. הדגם פותח על שלדת ה-K3 החדשה של היצרן, הוא פותח מאפס כרכב שנועד להיות היברידי. נכון שיש לו גם גרסת בנזין בחול שלא מגיעה לארץ, אבל מדובר ברכב שמראש פותח להיות היברידי, ולכן הוא גם מאוד מאוד יעיל מבחינת נתוני צריכת הדלק שלו. העיצוב, עיצוב ספורטיבי בסגנון קופה 4 דלתות, מדובר במכונית מרשימה מאוד למראה. נכון שהיא לא ממש חדשה לחלוטין על כבישי ישראל, ובחודשים האחרונים ראינו כמות קטנה שלה שעלו לכביש בחסות היבוא המקביל, אבל ללא ספק עד כה אחרי שני ימי מבחן היא מושכת מבטים ויש עניין סביב הרכב. הדגם משווק בארץ בשתי רמות גימור לבחירה, גרסת הפרימיום שמיועדת בעיקר לציי רכב וגרסת הסופרים שהיא המיועדת בעיקר ללקוחות פרטיים, וזאת הגרסה שנבחנת כאן. הדגם מגיע לארץ בתקינה אמריקאית, מה שאומר שיש לנו כל מיני סמנים כמו הנורות צד האלה בצבע כתום, אין קיפול מרות חשמלי, כל מיני פריטים שמאפיינים דגמים אמריקאים. תראו איזה יופי כל העיצוב של החזית, מאוד מיוחדת. חזית אגרסיבית למראה בסגנון ספורטיבי. התאורה בגרסה הבחירה, התאורה הראשית היא מסוג לד, בפרימיום תקבלו את זה פנסים רגילים. יחד עם זאת חבל שביונדאי לא הלכו עד הסוף, וכמו שניתן לראות המאותתים הם עם נורות רגילות. בצידי הרכב חישוקי גלגלים 16 אינץ' בגרסת הכניסה, 17 אינץ' כמו כאן בגרסה הבחירה. גג שמש חשמלי תקבלו רק בגרסה הבחירה.
זה סאנרוף ולא גג זכוכית פנורמי. כניסה והנאה בלי מפתח כסטנדרט. תסתכלו רגע על כל העיצוב הזה של הפח, כל הצורות הגיאומטריות האלה, איזה יופי של השקעה. לא ספק מדובר כאן במכונית מיוחדת, גם העיצוב של הזנב. תראו איך דלת המטען מתחברת כאן בצורה מיוחדת. החלט מכונית מרשימה. כשמגיעים לחלק האחורי, תאורת קוסט טו קוסט מסוג לד כבר מרמת הגימור הבסיסית, המאותתים הם עדיין רגילים. למרות שמדובר במכונית עם עיצוב בסגנון ספורטיבי, דווקא הפגוש האחורי שלה הוא בעיצוב חלק וגם מסתיר את האקזוזים. ניתן לפתוח את דלת תא המטען בשלוש שיטות, או בלחיצה רגילה מהשלט, או שיש לנו פתיחה חכמה, זה אומר שמתקרבים לאוטו שהוא נעול. אם השלט בכיס שלכם, הוא מזהה אתכם שאתם מתקרבים לחלק האחורי של המכונית. מצפצף ארבע פעמים, לא זזתם, דלת תא המטען נפתחת לבד. ואפשרות השלישית היא כמובן דרך לחיצה כאן. חושפת לנו תא מטען בנפח 477 ליטר. זה מאוד מכובד, תא מטען גדול. ועדיין יש לכם גם גלגל רזרבי. בקיצור, מכונית בהחלט מרשימה ביחס למקובל בקטגוריית המשפחתיות. אז רגע לפני שנכנסים לתוך תא הנוסעים, דבר נוסף על השלט, קינה אמריקאית, קיבלתם גם התנעה מרחוק, כמו שהאמריקאים אוהבים את זה, וזה כבר מגיע מרמת הגימור הבסיסית. כשנכנסים לתוך תא הנוסעים, אנחנו פוגשים כאן את שפת העיצוב החדשה והעדכנית של יונדאי, אותה פגשנו כבר בכל מיני דגמים חדשים שהגיעו לאחרונה לארץ, ההגה בעיצוב החדש שלהם. עיצוב שהוא נקי יחסית עם מיעוט מתגים, אני מאוד אוהב את השילוב הזה של פתחי המיזוג שהולך לנו לרוחב הדשבורד ונותן לנו איזה מראה כזה מתקדם. מה שכן, יש לנו פה תוספת כזאת ליד מחזיקי הכוסות וידית הילוכים של מין קשת כזאת שמשמשת לאחיזת יד. נראה לי שזה קצת מיותר, זה כאילו לגרום לרכב הופעה קצת יותר ספורטיבית, לא בטוח שממש צריך את זה. המושבים עצמם הם נוחים ותומכים, יש לנו משענת יד מרכזית. דבר אולי תלונה היחידה כאן היא שהעיצוב עצמו, הצביעה עצמה היא באפור, קודר יחסית, יותר מדי משטחים של פלסטיק כהה, בהחלט הייתי שמח לראות כאן שילוב גם של צבעים קצת יותר בהירים, לטובת אווירה חמימה יותר, גם בדלת, לא מדובר כאן בדלת שיקולה איזה חתיכה אחת של פלסטיק, יש פה אפילו איזה משטחים רכים שנעימים גם למגע, אבל בהחלט שילוב צבעים היה עוזר לנו. דבר נוסף שאני אוהב פה ברכב הזה, זה כמו בשאר הדגמים ההיברידים של יונדאי, יש לכם את המתג הזה, 12 וולט בט בטרי ריסט. ביום מן הימים שהמצבר של הרכב יחליט למות, לא תצטרכו להחזיק כבלים ברכב ולחפש איזה רכב טובות מאנשים אחרים שיבואו לעזור לכם להתניע את הרכב. הרכב הזה יודע לשמור תמיד כמות מספקת של חשמל, שבמקרה שהמצבר מת, לחיצה אחת קלה עליו, הוא נותן לכם איזה בוסט, יודע להניע לכם את הרכב בלי טובות של אחרים, ואז תוכלו לנסוע לשלום, קרוב לוודאי למוסך כדי להחליף למצבר חדש. כבר מרמת הגימור הבסיסית, תקבלו כאן בלם יד חשמלי עם פונקציה של אוטו הולד, אפשרות לפתוח את מצלמת הרוורס, לא רק בשילוב לרוורס, בורר מצבי נהיגה, צמד יציאות של USB, שקע של 12 וולט, בקרת אקלים דיגיטלית כפולת אזורים, כניסה והנאה בלי מפתח, מולטימדיה מקורית עם מסך מגע 8 אינץ', מאוד ידידותית למשתמש, אגב, כוללת קישוריות של אנדרואיד אוטו ואפל קארפליי, מה שאומר שתצליחו, תוכלו להריץ עליה ווייז ואפליקציות נוספות, כפתורי ווליום והדלקה וכיוונון תחנות מכניים, עוד כפתורים מכניים בצד, לגישה מהירה לתפריטים, מאוד יעילה. שליטה על המולטימדיה ועל מערכות הבטיחות מההגה. בגרסה המאובזרת יותר אתם תקבלו גם לוח שעונים דיגיטלי 10.25 אינץ' שניתן להתאמה אישית בהתאם לבורר מצבי הנהיגה, כאן זה במצב נורמל, כאן זה במצב ספורט, כאן זה במצב של סמארט.
וברמת הגימור הגבוהה אתם תקבלו גם משטח טעינה אלחוטי לטלפון הנייד, ואת הסאנרוף שיש לו וילון לא חשמלי, אבל יש לו גם פתיחה חשמלית. בשורה התחתונה מדובר בתא נוסעים איכותי ודי נעים לשהייה. עם בסיס גלגלים של 272 סנטימטרים, יש לך כאן מרווח יחסית עצום ליושבים בספסל האחורי. ביונדאי מבטיחים לנו שככל הנראה גם שלושה מושבי בטיחות של ילדים ייכנסו כאן מאחור. גם שלושה מבוגרים, כל עוד והם לא במידות מעל הממוצע, יוכלו כנראה לשבת כאן בכיף. המון מרווח לברכיים, המרווח לראש הוא גם בסדר. יש לכם משענת יד מרכזית עם צמד מחזיקי כוסות. מה שפחות אהבתי זה שאין לנו פה פתחי מיזוג אחוריים, ואין לנו גם יציאה של USB להטענה של הטלפונים. קצת פישלו פה בנושא של האבזור מאחור. האלנטרה החדשה מצוידת באותה יחידת כוח היברידית מוכרת של האיוניק, מה שאומר שיש לנו כאן מנוע בנזין 1.6 ליטר ומנוע חשמלי שמפיקים הספק משולב של 139 כוחות סוס, מומנט נאה של 27 קגם, ותיבת ההילוכים כאן היא מסוג אוטומטית כפולת מצמדים עם 6 הילוכים. על הכביש מדובר במכונית שהיא שקטה כצפוי ממכוניות היברידיות, חלקה למדי, התאוצה מעמידה ל-100 קמ"ש עורכת 10.5 שניות בגרסת הבסיס או 10.8 שניות בגרסה המאובזרת יותר שנבחנת כאן. המהירות המרבית מגיעה עד 178 קמ"ש, ולרוב יש לה מספיק כוח גם לצאת לעקיפות. לא מדובר כמובן במכונית ספורטיבית, אבל בהחלט במכונית שלא מתקשה לנוע בקצב התנועה המקובל. יחד עם זאת, מדובר במכונית שכמובן מכוונת לחיסכון בדלק, ופה כמובן נמצאת הבשורה. אני לא זוכר עדיין שום משפחתית שהגעתי איתה לנתונים שנעים סביב ה-24.5 קילומטר לליטר בממוצע. נתון מרשים מאוד עד כה, אפילו קצת יותר טוב מהצהרת היצרן שמדברת על 22.7 קילומטר לליטר. אנחנו עוד נעדכן במהלך עריכת הסרטון כמה הגענו איתה בסיום המבחן, בתום שלושת ימי המבחן. אולי התלונה העיקרית שיש לנו פה זה לא, זה נוגע טיפה לרעש, לבידוד הרעשים, דווקא ביציאה מהמקום שמנוע הבנזין קצת מתעורר לחיים, לפעמים הוא נשמע קצת יותר ברכב ממה שהיינו מצפים, אבל שוב, ביחס לדגמי בנזין רגילים, מדובר כאן במכונית שהיא יותר שקטה. כל הנוגע לנוחות הנסיעה, יש לנו מאחור גם מתלה אחורי רב חיבורי מסוג מולטי לינק, המכונית יודעת להתמודד היטב עם האספלט הישראלי. בסעיף הבטיחות, גם כאן יש לנו מפרט מרשים, כבר מרמת הגימור הבסיסית תקבלו אותה עם התרעת שמירת מרחק, כולל זיהוי הולכי רגל ודו גלגלי ביום ובלילה, ובלימה אוטונומית, תיקון סטייה מנתיב, בקרת שיוט אדפטיבית עם פונקציה של זחילה בפקקים, התרעת עייפות הנהג, החלפת אורות אוטומטית, 6 כריות אוויר, רמת הגימור הגבוהה יותר כוללת גם התרעת שטח מת במראות הצד, כולל התנגדות אקטיבית של ההגה לצאת לעקיפה אם השטח המת לא פנוי, התרעה על תנועה חוצה מאחור עם בלימה ברוורס, והתרעה על יציאה לא פתוחה מהדלתות האחוריות. הרכב נבחן במבחן הריסוק האמריקאי וזכה ל5 כוכבים בריסוק. לאירופה הוא לא הגיע, אז אין לנו מבחן פתיחות משם. בשורה התחתונה מדובר במכונית שהיא די נעימה לנהיגה ומאוד מאוד חסכונית בדלק. אז איך מסכמים את האלנטרה ההיברידית? מצד אחד יש לנו כאן מכונית שנראית מצוין מבחוץ, כולל את טאנוס עם מרווח במיוחד, אולי רק האוקטביה יכולה להתחרות בה במרווח הפנים, היא מאובזרת כבר יפה כבר מרמת הגימור הבסיסית, מאוד בטיחותית, ויש לה יחידת כוח היברידית שהיא פשוט חסכונית בטירוף בדלק. מצד שני, במחיר החל מ-147,900 שקל לגרסת הכניסה או 149,900 שקל לגרסה שמיועדת ללקוחות פרטיים, סביר להניח שאנחנו נראה אלפים ממנה עולות על הכביש מדי שנה, אבל רובם המוחץ יהיו ככל הנראה אנשים שקיבלו אותם ממקום העבודה. לקוחות פרטיים, אנחנו מעריכים שב-150,000 שקל רובם ימשיכו לבזול לעבר עולם הג'יפונים. אלו שבכל מקרה כן יחליטו לבחור בה, ימצאו כאן מכונית מרשימה למראה, מאוד מאוד נעימה לנהיגה וחסכונית בדלק בטירוף.